רובם מוקפים במחבלים עם מטעני נפץ. מה היה הדבר ששכנע אותך שזה יכול להצליח מעבר לדמיון? היה ב-26 ביוני, זה היום שבו התגלה לנו שהמטוס הצרפתי נחטף, זה היום הראשון, וקיבלתי הודעה מהמזכיר הצבאי שנחטף מטוס, לא יודעים לאן הוא נוסע, חשבנו שהוא נוסע ללוד. צלצלתי ליצחק, יצחק ראש הממשלה, אמרתי לו שקרה דבר כזה. אני חושב שהדבר הראשון שעלינו לעשות זה להיערך בלוד, אולי נלחם שם. מה אני עושה? כדי שאם יהיו מפוצץ גם מטוס. אבל רווח לנו, יש שם מטוסים שקרה. ושאם היה נופל בלוד, זה מצב קשה מאוד. כמעט ללא אפשרות לעשות משהו. אבל היינו שמטוס טס, לא ידענו לאן. רק אחרי זה נודע לנו שהוא טס בנחת באנטבה, 4,000 קילומטר באמת מן הארץ. את ההרקולס הזה, מי שפיתה אותם לקנות, זה קרלטון, הנשיא. אני הייתי אצלו הוא היה אז מושל מחוז. נתתי לו ספר שנקרא היה קלע דוד, ואמר לי, אתה נותן לי קלע דוד, נתן לך הרקולס של אמריקה. ותוכלו לטוס לאן שאתם רוצים. קנינו אז את המטוסים האלה. כשהגיע המטוס לאנטבה, המחבלים פרסמו אולטימטום, שתוך 4 ימים, אם לא נשחרר חטופים מקניה, מגרמניה, מצרפת או מישראל, החטופים יוצאו להורג. זמן קצר כזה, מרחק כזה גדול. ידעתי שבלי דבר נועז מן תמות, באמת סכנת נפשות. ההורים, הקרובים של ההורים, של החטופים, כמובן לחצו הממשלה, בעיקר ראש הממשלה, אמר, עזוב את המחבלים, נחזיר את המחבלים, אל תסכן 100 אנשים. נימוקים לא פשוטים. ואנשי הצבא אמרו, כולל הרמטכ"ל, תשמע, זה לעשות מבצע עיוור. אנחנו לא יודעים איפה הם, מה יש להם, איפה הם חבויים. ואי אפשר לעשות מבצע עיוור ולסכן את כולם. הוא עצמו הציע הצעה לעלות שנצניח אנשים מלייק ויקטוריה, יעלו למעלה, כן? ושאלתי אותו, ומה יהיה עם החטופים? ואין אפשר את הכל. ורוב האנשים אמרו, עדיף לשחרר את המחבלים ולא לסכן את החטופים. היו מעטים מאוד, לא בממשלה, שחשבו אחרת. אני חושב שבהתחלה הייתי היחיד. עכשיו, מה היה השיקול שלי? אני הצד השני. קודם כל, דמי רתח. כמעט שבעה, אני בדרך כלל אדם שקול, ששמעתי שעושים הפרטה בין החטופים היהודים לגרמנים. אמרתי לעצמי, עוד פעם? לא אצלנו. הנקודת המכרעת. עוד פעם, כשאנחנו מדינה. והדבר השני, אני לא הייתי בטוח להגיד בלשון המעטה, שניתן לשחרר את ההנחה מהמחבלים הסורים. קניה אמרה שאין לה. גרמניה הייתה לה בעיה חוקית. צרפת היה בלגן, אצלנו אחת, לסוף, מאות מחבלים, ולשכנע אותם, ב4 ימים, 5 ימים. זה לא פשוט. אבל מצד שני, היו כמה אנשים
אני רוצה ככה. יש לי הרבה חוויות. השתיים הגדולות זה הדבר שהרתיע אותי, זה הגרמנים. הדבר שהדהים אותי זה החיילים שלנו. תשמעו, אני אומר לכם, העם זה הרבה. אני לא יודע אם יש בעולם צער כזה. אין דבר כזה. אין מילים בפנים. אבל לא כולם היו. וביקשתי מהרמטכ"ל שייתן לי לשבת עם אלה שמאמינים, הוא הסכים, קראו לזה מטה הפנטזיה. ישבתי במטה הפנטזיה, ובמטה הפנטזיה קר רוח, אומר, מי אומר שיש שם? והיה שם ויכוח, לטוס 4,000 קילומטר. לרדע, אם אין בדרך רדאר. אם יש בדרך רדאר, הם יכולים להפיל מטוס שלנו. קראתי למפקד חיל אוויר, בני פלט, שהוא בחור יוצא מן הכלל. אמרתי, בני, אפשר? הוא אומר, מה אתה רוצה? לרבוש את אנטבה או לרבוש את אוגנדה? אמרתי לו, מה ההבדל? הוא אומר, אנטבה 100 חיילים, אוגנדה 1,000 חיילים. אמרתי לו, מספיק אוגנדה, לא צריך לרבוש את כל אנטבה. אבל לא, הוא דיבר, אני רוצה להגיד לך, היו, תסלחו לי, עד היום אני מרגש, היו לי שני רגעים אישיים כאן שריגשו אותי עד לב השמיים. אני הייתי במסיבת עיתונאים עם בני. כשהיינו מסרנו, אני לא זוכר מה דבר, ופתאום בני קיבל פתק. קרא את הפתק, נכנס לכיס, לא אמר לי שום דבר, מסיבת העיתונאים נמשלה. חקרתי מה הפעיל הזה בפתק. הוא קיבל פתק שהבן שלו נפל בקרב. הוא אמר, לא, ממשיכים. אני לא יודע, מישהו יוכל לזה, מאבא, כזה. אחר כך, כשהיה לנו סיכון, אחד האנשים שהיה במטה היה אלוף רפל ורדי, למדתי בית ספר. רפל ורדי היו שני בנים, בן אחד, נפל במלחמה. הבן השני היה בן תל. כשהודיעו לנו על פרטות השם של נתניהו, לא אמרו את שמו. הוא ישב שם, הוא לא שאל מי הבחור שנפל. יכול להיות שזה נוער אחרון. וכאן, אלה גילויים של אומץ לב. נפשי אדיר, צריך להבין מה זה. אחר כך חשבתי עם הקבוצה שביצעה את זה. קודם כל, זה לא רק חבר'ה אמיצים, חבר'ה מאוד רציניים. הם חקרו את כל הדרך של 4,000 קילומטר, כמו שההורים שלהם, או הסבים שלהם, הסבתות שלהם, הסבים, למדו את הדף בתלמוד, כל פסוק, כל ידע, כל דבר. עשו, והם אמרו, אפשר. ואני שמחתי עליהם. ההוצאה להורג הייתה צריכה להיות ביום חמישי. תשמעו, בימים. לך תאסוף את כל המחבלים מכל הארצות, לך תדע, לך תשחרר אותם. ואז נזכרתי שאין לנו בחור אחד שהכיר את אידי אמין טוב מאוד, שמו בורקה. הוא היה קצין בשריון היושב. אידי אמין פנה אלינו, ביקש שנעזור לו לארגן את הצבא האוגנדי. הוא היה גם בארץ, משה דיין, שאז רמטכ"ל, הייתי. ועשה לכבודו